שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-11 ל-18 במרץ 2017. ומי שלא מכיר אותי, אני אסטרולוג התפתחותי. המסר הזה הוא ברוח האסטרולוגיה ההתפתחותית, הוא מתאים לכל המזלות כי הוא מדבר על מזג האוויר האנרגטי שנמצא מעלינו בשמיים בכל זמן נתון. אז מה יש לנו בשמיים בשבוע הקרוב? הרבה מהקליינטים שלי והרבה מהחברים שלי מתקשרים אליי ואומרים לי, מה קורה לנו? מה זה כל האינטנסיביות הזאת? מה זה כל הלחץ הזה? מה קורה בשמיים? אז חברים, אני מדגיש, כאשר יש לנו אספקטים לא נוחים בשמיים, אנחנו מרגישים את זה. אנחנו מרגישים את הלחץ, אנחנו מרגישים את העצבים, אנחנו מרגישים את ההתשה. למעלה בשמיים יש לנו כל החודש הזה אנרגיות מאוד אינטנסיביות, מאוד אינטנסיביות ומאוד לא נוחות. יש לנו גם טיסקוור בשמיים, שיש לנו את פלוטו במרובע ליופיטר בצד אחד ולאורנוס בצד שני, ויש לנו מרובע בין חירון ושבתאי. שני האספקטים האלה הם מאוד מאוד מאתגרים. השבתאי חירון מדבר על זה שאנחנו מחויבים בשבוע הקרוב להיות אמיצים, להתבגר, להבין את השיעורים שלנו, לקחת אחריות ולהיות מספיק אמיצים לגעת בכאבים שלנו ולטפל בהם. To look at it and address it. אי אפשר להסיט את המבט יותר. גם בחיים האישיים שלנו וגם בחיים הקולקטיביים, כל דבר שדורש את תשומת לבכם, גם אם הוא כואב, גם אם הוא מלוכלך, גם אם לא בא לכם להתעסק בזה, זה הזמן לגעת במקומות הכי רגישים האלה ולרפא אותם. זה הזמן להסתכל לפחד בעיניים, לקרמה בעיניים, למחזוריות החוזרת ונשנית בעיניים. ולומר, הפעם אני עושה את זה יותר טוב. הפעם אני מתמירה את התגובה שלי. הפעם, כשאני אסתכל אחורה על התקופה הזאת בחיים שלי, אני הולכת להיות גאה, או אני הולך להיות שמח, מהבחירות שאני עשיתי בתקופה הזאת. כלפי עצמי, כלפי החיים שלי, כלפי החברה שאני חי בה, כלפי התפקיד שלי בקבוצה. גם אם זה אומר לגעת בנקודות הכי אפלות שלי. הכי כואבות שלי, הכי קטנות שלי. זה הזמן לעשות את זה. בזמנים העתיקים דיברו על מצבים שבהם כוכב נמצא בקזימי. קזימי, הפירוש המילולי שלו זה לב ליבה של השמש. כאשר כוכב היה מתקרב אל השמש, אומרים העתיקים, הוא היה נשרף מאורה של השמש, בלתי היה ניתן לראות אותו או להרגיש את ההשפעות שלו. אבל כאשר הוא היה מגיע לנקודה שבה הוא היה בליבה של השמש, כאילו הלייזר הזה, הכוח האדיר הזה של השמש היה משתקף דרך הכוכב, והיה אפשר באמת להביא לאופטימליזציה של התכנים שנוגעים לאותו כוכב. חירון הפצוע המרפא הולך להיות בלב ליבה של השמש ב-14, 15, 16 לחודש. בזמן הזה, זה הזמן להישיר מבט אל כל הנקודות הפצועות והכואבות בתוכנו, בחיים שלנו, האישיים והקולקטיביים. להבין את הנזקים שהן עושות. להבין את זה שאנחנו לא יכולים להמשיך להסתובב הלאה כחיות פצועות, שיש צורך להישיר מבט ולרפא. באופן כללי הזמן הזה הוא זמן של טלטלות. הוא זמן שבו יורדים לנו אסימונים, נופלים לנו אסימונים למקום, וכתוצאה מזה אנחנו מבינים משהו. משהו מתגלה לנו. משהו שקשור לתפיסת העולם שלנו, לאמונה שלנו, של איך צריך להיות, ולתפקיד האישי שלנו בתוך כל זה. שמשנה, משנה את החיים שלנו, משנה את הסביבה שלנו. זה זמן מאוד התפתחותי ומאוד וולקני באופי שלו, ואם אנחנו לא בני אדם מאוזנים, אז בזמן הזה אנחנו יכולים לראות הרבה בני אדם שפועלים בצורה מאוד קיצונית, מאוד לא מאוזנת. צורה שיוצרת ריאקציות במקום ליצור תמיכה. אז זה זמן שבו אנחנו צריכים מאוד מאוד להיות שקולים.
במיוחד בנושאים שקשורים ליחסים שלי עם בני אדם אחרים, יהיה טיב היחסים אשר יהיה, בהכנסה וכספים, בכל מה שקשור לסיפוק ולאהבה. אלה תחומים שחשוב שעכשיו לא נפעל באימפולסיביות בהם, אלא דווקא נפעל מתוך שיקול דעת וראייה אסטרטגית ומתונה של הדברים. מאדים שהוא אחראי על האימפולסים שלנו, אחראי על הפעולה שלנו, דווקא נמצא בשור, שזה עוזר לנו להיות יותר קונסיסטנטיים, יותר מתונים, אבל גם יותר עקשנים. אנחנו צריכים להיזהר מהעקשנות הזאת, לתת לאנשים אחרים להשפיע על מה שאנחנו חושבים, על מה שאנחנו רוצים ומאמינים שצריך לעשות. ב-12 למרץ, יום ראשון, יש אחת הנקודות החשובות של החודש, ירח מלא בבתולה, 22 מעלות של מזל בתולה, והזמן הזה הוא זמן לדין וחשבון. הוא זמן שאנחנו צריכים קודם כל להבין איך אנחנו הופכים להיות מקצועיים יותר, טובים יותר, פרפקציוניסטים יותר, בהתאם לעשייה שלנו בחיים, להיות יותר קפדניים עם עצמנו, להבין שהבחירות היומיומיות שלנו הן האבנים שמחזיקות את הפסיפס הגדול הזה בסוף היום. אנחנו צריכים לעשות החלטות שמורכבות מהדברים הקטנים ומשפיעות על הגדול. דרך הפרטים הקטנים לשנות את השלם. ודרך זה גם לעשות שירות, להבין שאנחנו פה כדי לתת שירות ולעשות לא רק את עצמנו ואת החיים האישיים שלנו לבריאים יותר, אלא את העולם הזה והסביבה שאנחנו חיים בה לבריאה יותר. יש בזה תהליך של התבגרות ולקיחת אחריות. ב-13 למרץ, יום לאחר מכן, מרקורי, כוכב התקשורת והמחשבה שלנו והליוות שלנו בחיים, עובר לתלה המהיר והעצבני, ומשיב קצת מהאש הזאת שגם ככה לא הייתה חסרה לשמיים. הרבה התלהבות, הרבה לאט, במיוחד בשיחות בינינו, במיוחד במילים, צריך להיזהר שהמילים האלה לא התלהטו יתר על המידה. התקשורת שלנו עם הסביבה טוב נעשה אם נהיה דווקא פחות חפוזים, פחות אימפולסיביים ויותר שקולים, שנפעל יותר בהיגיון ויותר באובייקטיביות, ולא ניתן לרגש לנהל אותנו ולטלטל אותנו. אנחנו צריכים להיזהר מחיפזון, מכעס, מהליכה עיוורת למטרה, רק לשם הרצון שלנו לצאת חוצץ. אלה לא הדרכים. גם ה-14 וה-15 לחודש הם זמן לחשבון נפש, להעמקה פנימה, להסתכלות ולהבטה בפצעים שלנו, במקומות שבהם אנחנו פגועים, ולעשות עבודה אמיצה עם המקומות האלה. כפי שאמרתי, הירון נמצא בקזימי בלב ליבה של השמש, הנה הסיכוי שלנו לרפא דברים שחשבנו שמעולם לא ירפאו. אז באמת לא לקחת את הזמן הזה כמובן מאליו. דברים נוספים שדגשים להשבוע, ב-12 לחודש, קשר בין הירח לשבתאי, תדאגו להיות יותר חמים, מקבלים ופחות שופטים, גם כלפי עצמכם וגם כלפי הסביבה. ב-14 בערב ובלילה, יופיטר והירח מצמדים, זמן מצוין, דווקא לעשות כיף וליהנות, אם זה בחברת אנשים, אם זה עם אוכל ושתייה, ופשוט לספק את עצמנו. ב-15 לחודש, יש קשר בין הירח למרס או פלוטו, אני כבר לא זוכר, אבל בכל מקרה, לשים לב לכעס, לשים לב לדרמה, לא להיתקע בתוך הדרמה, ודווקא להיות יותר שקולים והגיוניים באותו היום. אני רוצה להודות לכם שהקשבתם. כמובן לייעוצים אישיים, לשיעורים פרטיים ולקורסים באסטרולוגיה התפתחותית או הרצאות, אני אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר, שיהיה לנו שבוע מצוין, להתראות.